יצורים חיים. אנחנו רואים הרבה דברים מסביבנו. חלקם יצורים חיים. ויש גם כאלה שהם לא חיים. היי, אתם יודעים לדעת מהו יצור חי ומהו לא? האם כלבלב הוא יצור חי? האם חילזון הוא יצור חי? האם ילד הוא יצור חי? מה אתם אומרים על אבן או מים? מטריה? אוטו? מה לגבי תות? האם עץ הוא יצור חי? בוא נלמד מה מגדיר יצורים חיים. כך נוכל לדעת מי חי ומי לא. ולענות על כל השאלות. יצורים חיים יכולים לזוז. יצורים חיים יכולים לגדול. יצורים חיים צריכים אוכל ומים. יצורים חיים יכולים לנשום. יצורים חיים יכולים להתרבות. ויכולים לתקשר. יכולים לזוז. בני האדם זזים עם הרגליים שלהם. אתה יצור חי, דובי? גם בעלי חיים זזים בעזרת הרגליים. או הכנפיים. חיות ללא רגליים זוחלות. יש כאלה ששוחים במים. צמחים זזים עם הכיוון של השמש והפריחה. יכולים לגדול. יצורים חיים גדלים. תינוק גדל להיות ילד. שהופך להיות נער, שהופך להיות גבר. עגל גדל להיות פרה. זרע גדל להיות שתיל, שהופך לצמח, שהופך לעץ. ביצה בוקעת והופכת ל... תצא חמוד. אנחנו מחכים. טוב, אנחנו עוד נחזור אליו. יצורים חיים צריכים אוכל ומים. בני אדם אוכלים בעלי חיים בצמחים, ירקות ופירות ושותים. צמחים יוצרים את האוכל שלהם בעזרת מים, אוויר ואור השמש. בעלי חיים אוכלים בעלי חיים אחרים וצמחים. יצורים חיים יכולים לנשום. בני אדם והחיות נושמים בעזרת הריאות שלהם. צמחים קולטים פחמן דו-חמצני ומשחרר חמצן לאוויר. יצורים חיים יכולים להתרבות. אישה יולדת תינוק. חתולה יולדת חתלתול. ציפורים מטילות ביצים. הנה, אתם רואים פה תרנגולת. הנה, החמודי סוף סוף יצא. גם שבלול מטיל ביצים. תהליך רוויה רובו יצור חי. יולד יצור צעיר כמוהו. הצעירים גדלים לאט לאט עד שהופכים למבוגרים. האם צמחים גם מתרבים?
פשוט מדהים. בכל פרי, ירק, עץ, בפרח, יש זרעים. זרעי העץ עפים ברוח למקומות חדשים. זרעי הפרח נדבקים על החרקים שבאים לשתות את הצוף, כמו פרפרים ודבורים, ומפזרים את הזרעים שהם עפים למקומות אחרים. כך הצמחים מתרבים. הצמח גדל במקומות שונים. ואם תרצו לדעת עוד דברים על חיות, נשמח שתירשמו לערוץ. רגע, זה לא צמח. מי שם את זה פה? או, זה בסדר. עכשיו, כשאנחנו יודעים מה זה יצור חי, נבדוק. כלבלב יכול לזוז. כלבלב יכול לגדול. כלבלב צריך אוכל ומים. כלבלב יכול לנשום. כלבים יכולים להתרבות. יכולים לתקשר. וכך גם החלזונות. ובעצם כל בעלי החיים. מה אתם אומרים על בני אדם? הם יצורים חיים? אבן לא יכולה לזוז, לא יכולה לגדול, לא צריכה אוכל ומים, לא יכולה לנשום, לא יכולה להתרבות, ולא יכולה להתקשר, לכן הוא לא יצור חי. מים יכולים לזוז בזרימה, אבל לא על דעת עצמו, לכן הוא לא יצור חי. אוטו לא יצור חי, מטריה לא יצור חי. בעצם כל הדוממים הם לא יצורים חיים. תות הוא צמח והוא יצור חי, וכך גם העץ. הצלחנו היום ללמוד על היצורים החיים ומה המאפיינים שלהם. נשמח אם תעשו לייק לסרטון שיגיע לעוד ילדים ויוכלו להכיר את החיות ושיוכלו לדעת גם הם מה זה יצורים חיים. נתראה בסרטון הבא. ביי.